בפרופיל הלינקדאין יש לציין גם את הכישורים והמיומנויות שלכם. שימו לב שכאשר תתחילו להקליד את הכישורים, לינקדאין יציע לכם באופן אוטומטי סקילס נוספים בהתאם למילות המפתח המופיעות בקורות החיים שהזנתם. חשוב מאוד לציין גם את תוכנות המחשב ושפות התכנות בהן אתם שולטים. ברגע שתכניסו את הסקילס לפרופיל שלכם, החברים שלכם בלינקדאין יחלו לתת אישור לכך. ניתן גם לבקש המלצות ממרצים, מנהלים, לקוחות, ספקים וקולגות שיתמכו בכישורים שציינתם. איך לבקש המלצה? יש להיכנס לפרופיל האדם, ממנו מבקשים את ההמלצה, וללחוץ על מור. עם הלחיצה ייפתח חלון ותוכלו לבחור לבקש המלצה או לתת המלצה. שיהיה בהצלחה!